נתקלתי לא פעם במשפט, אני עירך קודמים, ועל פי זה אני רוצה לפעול. אני מרגיש שזה הזמן שלי לתת, להחזיר לקהילה, וביחד איתכם אני רוצה לעשות את זה יותר גדול ממה שאני יכול. זה אומר שאנחנו הולכים לארגן חבילות מזון, מלאות בכל טוב לחגים. ואני מזמין אתכם להיות שותפים בתהליך. מה זה אומר? זה אומר שכל שקל שאתם תתרמו לפרויקט, אני אוסיף שקל נוסף, וביחד נוכל להגדיל את סל המצרכים ואת המוצרים שאנחנו למעשה ניתן בחינם למשפחות נזקקות, ונעזור לאנשים הקרובים אלינו, בקהילה שלנו, פה. מדובר ב-6,000 שקל שאנחנו רוצים לגייס מהקהל, מהציבור, מהאנשים. על ה-6,000 שקל האלה, כנרת ואני נוסיף את 6,000 שקל נוספים באופן אישי, כתרומה לקהילה.